בוקר טוב. אני עכשיו קמתי. היום אני מתחיל טרק שאני ממש מתרגש. זה טרק ראשון בחיים שלי. אני הולך לעשות את המנסלו עם עוד 6 ישראלים. טרק ראשון שלי ושאני מאוד מתרגש ולחוץ וחושש וסקרן לראות כבר את הנופים ואיך יהיה לי שם, ונצלם משם כמה שאני יכול. קניתי כזה סטנד על החזה אתמול. כן, קניתי כזה רצועה כזאת שמלבישים, אפשר לשים פה את הטלפון ולצלם תוך כדי בלי להחזיק את הטלפון. וזהו, יאללה, מקווה שיהיה לי טוב, ממש מקווה שיהיה לי טוב. וזהו, נצלם לכם כל פעם קצת. יאללה. טוב, אנחנו עכשיו בסוכנות מחכים להסעה שלנו לג'יפ. שמנו פה את כל הציוד שאנחנו רוצים לשלוח לסוף הטרק, ולמטה כל הציוד שלנו שאנחנו לוקחים. זה כנראה הג'יפ שלנו, אחד הג'יפים שיוצאים. זה הציוד שלנו. באבל מנגו? כל מחכים, כל הקבוצות, יש כמה קבוצות שיוצאות היום. מחכים לג'יפים ולעדכן אתכם בהמשך של הציר. זה הג'יפ שלנו, שמנו את כל הדברים פה למעלה, מעמיס את הדברים, ואנחנו עוד רגע יוצאים. יאללה, יצאנו לדרך. הנה כל הקבוצה, תגידו שלום. אני נעלה ליוטיוב אחרי זה. אם אין לכם בעיה, כן? אשכרה, כן, אבל ביוטיוב כן? כן. אתה מוכר כאילו, יש לך ערוץ? כן. חורס לך. היתר מיוחד לקוריאה, בחלק שבקוריאה מותר, מה שקורה בקוריאה נשאר בקוריאה. אני חושבת שיש בסוויט. לא זוכרת, אני אעלה בקוריאה, אני לא אוכלת. תסתדר, נו, יאללה. יכול להיות שאני אשבור אותי למצח. אבל יש גם כאלה שבאים מכפר אחר. עכשיו, מהכפר האחר, שעתיים? אחי, 3.5 שעות כיוון. זה כאילו טרק, כאילו אני באותו יום, הטרק שעשיתי היה ללכת לכפר איפה שהבית ספר. העלייה, אחי, העלייה של איזה 700 מטר לכל ים. וואו. כן. בוא'נה, איזה רגליים יש לה. קצת רואה פה פורטרים שסוחבים... וואי, ראיתי פה פורטרים שסוחבים... כן.
אבל... תל אביב? לא, לא משנה. מה שם שאני הרים רוצה. שלג. Nanti kan sama di situ. עוד הרים שלג. לא, אתה לא חשבת לא יצא להם. שם שלג. לא, באליפות שלהם. Jadi kan aku. Makan gak ada orang. הכבישים פה כבר מזכירים לי את הכבישים שהיינו ברישיקש, שיצאנו מהטאפו והכל נכון? נכון מספיק? לא, היה צוק נראה לי. אותה זאת טרסות ארגנטית. כן, יש שם טרסה. זה קצת מזכיר את קאסר דיווי. את מי? קאסר דיווי? Toleh dulu ya, toleh. קאסר דיווי? יש שם גם טרסות? כן, כל הדרך, קאסר דיווי זה הגבעה הכי גבוהה, כאילו נגיד. קאסר דיווי זה ליד רישיקש? Di Pila Jalan nanti dia sekali tolak 9 שעות יש שם. זה לא ליד. זה באותה מדינה. באותה מדינה? Hah? שאיך היא נקראת? Amatin, dulu tinggal Amatin dulu. קרלה? לא יודעת. עוטר פרדס. או עוטר קראונד, יש משהו עוטר. משהו כזה, כן. אז הדרך כאילו לגבעה מאוד גבוהה זה מלא. עברנו את זה נראה לי. טוב, עצרנו פה, כי יש פה איזה פקק קטן. תראו איזה מקום יפה. יש פה נהר כזה שמחלחל מההרים, מההימאליה, וגשר. איזה יפה. הנופים מפה ממש יפה. אנחנו עצרנו פה, עשינו הפסקה של ארוחת בוקר. זה סוג של דאבה כזאת באמצע הדרך, מסעדה כזאת. ישבנו, אכלנו אוכל הודי, חריף, פטריות ותפוחי אדמה, והיה מרק, ושתיתי קפה, והיה גם ביצים קשות. וזהו, עכשיו הם עוד יושבים שם, אני הלכתי להשתין בטבע. העדפתי את זה מאשר להשתין פה בשירותים, כי יש פה גם נוף מטורף כמו שאתם רואים. אז למה להשתין בשירותים? אפשר להשתין בטבע. וזהו, אני אתקן אתכם בהמשך שנהיה בדרך. יש עוד הרבה זמן של נסיעה. מגיע רק בערב נראה לי. יאללה. Otra ahorita nepalית blondינית. לא, לא שמתי לב, אני צילמתי. איזה נוף יש בזה? תרנגולות. קוקוריקו! קוקוקוקוקוקו!
הגענו לגן עדן. איזה יופי. פה יותר קרוב. here we come. עשינו עצירה, עוד איזה שעתיים מגיעים. יש פה דוגמנית שרוצה שנעשה לה בוק. יש פה דוגמנית שרוצה בוק. ואנחנו פה נהנים מהנוף של הנהר הזה, שאין לי מושג איך קוראים לו, אבל הוא יפה. משהו. רגע, אני צ'ימשו. אגיד לך. זה נהר הצ'ימשו. תתאמי, אם את תואמת, את לא חייבת לי 100 רופי. של ים תיכון, לא של מים, לא של אגב. רחלי, אם את תואמת את המים, את לא חייבת לי 100 רופי. אני לא חייבת לך. אני אביא לך עוד מאכלים ב10 רופיס. עוד מהגלידות. מהגלידות בטעם לימון, ופל לימון.
הגענו חברים, הגענו. אבא, תודה. תודה. אבא, תודה. נמסטה. נמסטה. ואני הבת. ברכת הדרך. עכשיו הגענו, אנחנו הולכים ברגל להוסטל, לגסטהאוס שאנחנו נשמנו הלילה. עכשיו אנחנו אחרי נסיעה של איזה 8 שעות, יצאנו באיזה 8 בבוקר ועכשיו איזה 4:30 בצהריים, כמה שעות זה? כן, באזור 8 שעות נסיעה, כי גם עצרנו. זהו, זה יופי. הגענו. וואי, כמה בקבוקים. כל זה בקבוקי בירה. וואי. זה המים שלי? זה מה שהיה בבגז? כן. כולם רוצים, אתה רוצה כמה מים? מסתדרת? כי באמת זה לא כל כך אפשר. אוקיי. הופה, קיבלנו חדר. מי ישן איפה? שמת פה, אתה רוצה פה? שיהיה פה, ליד החלון אני אומר. על השם. גם. כן, למה שיהיה יותר. אבל הבא מתגר. מה אומרים לך צריכים לערוץ. עוד יצור. אחרי זה סבבה, תיזהר לא לקפוץ. עושים באוויר. וזה היום הכי קשה של הטרק, אני... נכון, ג'יפים, ממש כן. קשה, מאוד קשה. באמת שקע אחד, זה מאוד יפה שעשינו עשינו היום שקע. מאוד מתחשב מזה. עשינו היום את הלנטן והבמפרים. כן, היום עושים שלושת הפסים. כן. זה נקרא שלושת הפסים? לא, שלושת הפסים זה האברסט. זהו, כן. אבל זה היה קשה, זה היה קשוח. הלכו לי על כל הצבא והכתפיים. במפי רייד, כמו שאומרים. כן. יאללה, בוא נצא החוצה קצת, נתאוורר. איזה נוף פסיכי. רואים מהקצוות של הערים, לא פה, שמה. רואים את השלג, ואני פאקינג הולך להיות שם. איזה מטורף, הנהר הזה פה, כל הכפר הזה. מקום מטורף לעשן סיגריה. איזה יופי. יש פה כיסאות, מרפסת קומתית. איזה יופי. אני לא רוצה להראות לכם אותי, כי אני פחות יפה מהנוף הזה. סתם, לא, אני גם נראה טוב, אבל תהנו מהנוף. טוב, עכשיו אני אראה לכם קצת אותי.
לי משהו להגיד. מי היה מאמין שאני אגיע למקום הזה, עם האנשים האלה שהכרתי, עם הישראלים שהכרתי, שחלק מהם כבר חברים. הכל התחיל ממסע של שבועיים שהיה לי כרטיס חזור. בחרתי לא לעלות עליו, לא לעלות על הטיסה הזאת, הלכו 2,500 שקל, והמשכתי עוד מקומות בהודו, ולהכיר אנשים, ולהתפתח, ועכשיו אני בנפאל, ועושה פה תקפתי טרק כזה. כאילו באנו לפה היום, וואי, יש פה איזה אישה שדופקת משהו על הלבנים. כל הכפר הזה, הכל הם עושים הכל הם עושים פה בידיים, הכל עבודת כפיים. אין פה מכונות, אין פה כלום. זהו, והדרך שבאנו עכשיו הייתה מאוד מתישה. הרג לי את הצוואר ואת הכתפיים, כל האזור הזה. היה מלא קפיצות, מלא... רוב הדרך נסענו בכביכול ג'יפ. זה לא אמרנו שהבאנו ג'יפ, זה לא היה ג'יפ, זה היה פשוט אותו גדול דמות ג'יפ, אבל סבבה. היה כל הדרך כזה טלטלות וקפיצות, וכמובן היה איזה קטע שקיבלתי גם ראש מהידית שמחזיקים בה למעלה. זה היה שווה את זה. זה היה שווה את זה. יש פה גם הרבה קשרים. הנה שם יש גשר, רואים שם ילדים רצים. גשר מעל הנהר. איזה נוף פסיכי. טוב, אני אמשיך לצלם. I'm your guide. My name is Pradeep. If you feel this one is hard, you can call me Pini. Yes. Kenny, better. Yes. This is easy name for the English, right? Yeah. So, and these two guys is our porter, and his name is איך? גורג'י. דורג'י. לא, דורג'י. הפכו אותם לישראלים. כמו גרזן, רק עם זרי כזה. ג'ורג' זה אחלה. Lale. לאלה זה בסדר. גורג'י, נעלה, אוקיי. So, what's your name? גיל. Tamir. שי. Sorry? שי, לייק שי. Chai. שי. רותם. Sorry? רותם. Gautam. Like Gotham, but with R. Rotam. רותם, yeah. Very good. Rachel. Abir. Tamar. So, No faith again. sorry? Never mind. אוקיי. צבי. יפה, צבי. Amir. תמיר, גרייט. I'm like the thing. Giant. And Rotam. And Rachel. יום יפה. Yeah? Hey, Avi. לא, ממש סרגי. גרייט. So, now we're, first of all, I will some gift for our rules. And you guys have a plan? Taking plan? You guys have a map? We have the map in the... מפי. מפי. not having. It's real. יש לך. תגיד לו, יש לנו We're navigation. Because I will check map first and I will make all the plan and rules. לא, אבל לך אתה צריכה מה,